היי, מה העניינים? כמו שאתן יכולות לראות, התחדשתי ברקע חדש ובתאורה חדשה, אז מעכשיו הסרטונים שלי הולכים להיות משודרגים וככה הם הולכים להיראות פחות או יותר. אז תתרגלו ותהנו, ואני אתחיל בסרטון ראשון עם הסט תאורה החדש שלי. זה סרטון שאני הבטחתי לכן שאני אעשה אצלי בבלוג. זה בעצם מדריך לאיפור היום הולדת שלי. זה איפור יום הולדת שאני עשיתי כשיצאתי השבוע לחגוג את היום הולדת שלי עם הבן זוג שלי ואחר כך עם חברי היקרים. אז זה הולך להיות איפור מאושן, מטלי, שמאוד מאוד אופנתי ושיקי בסתיו חורף הקרוב, בעונות הקרובות בעצם. אני הולכת להשתמש באיפור הזה בפלטה צלליות החדשה של ג'ייד, היא נקראת מטליקס. זו פלטה צלליות שיצאה במיוחד לסתיו חורף הקרוב, עם כל הצבעים הכי אופנתיים ומטליים, עם הטרנד הזה שהולך להיות כל כך חזק בחורף הקרוב. אני אראה לכם אותה, איזה פלטה מדהימה. אני אסתיר כאן את המראה רגע. יש פה 18 צלליות בגוונים מדהימים, מטליים, ועוד 3 סמקים אוניברסליים במרקם משי. בקיצור, פלטה מושלמת. זהו, אז אני הולכת להשתמש בפלטה הזאת ולעשות לכם לוק מאושן מטלי, איפור היום הולדת שלי. אז בואו נתחיל. אני כבר נמצאת עם מייקאפ וקונסילר על הפנים. כל אחת יכולה לבחור את המייקאפ ואת הקונסילר שהיא מעדיפה, אוהבת ומשתמשת. הדבר הראשון שאני הולכת לעשות זה למרוח את הצללית הראשונה. זוזו פה בצד שמאל האמצעית על כל האף-אף, על גלגל העין. אני משתמשת בשביל זה במברשת טשטוש, זו מברשת רכה, תסתכלו. מברשת עם סיבים רכים. אני ממש מניחה אותה על כל האף-אף. ומושכת טיפה החוצה. מלחסנת מעט החוצה. אותו הדבר בעין השנייה, אני אזיז את השיער. זה לא צריך להיות בקווים מדויקים, בגלל זה אני משתמשת במברשת טשטוש, שזו לא מברשת מדויקת. זה איפור מאושן, ואיפור מאושן זה איפור שאין לו קווים מוגדרים, סמוקי כזה. מושכת טיפה החוצה. בשלב הבא אני משתמשת שוב באותה מברשת ולוקחת מהצללית פה העליונה ביותר בצד שמאל ומניחה על גבי האף-אף כמעט עד לכפל. זה רק נותן לי עוד קצת עומק על הצללית שכבר הנחתי. תראו איזה צבעים מטליים מדהימים ואיך הם משתלבים יפה ביחד. גם מושכת אותה טיפה החוצה. אתן רואות, אני לא עולה איתה ממש עד לכפל. רק נותנת עוד מימד של צבע קרוב לקו הריסים. אני הולכת עכשיו לעשות את אותו הדבר בעין השנייה. שוב אני מניחה קרוב לריסים, מההתחלה עד סוף העין, ומושכת טיפה החוצה. בלי קווים חדים, מוגדרים. עכשיו אני לוקחת מברשת שהיא מברשת שטוחה, לא גדולה. כזו בעצם. אתן רואות. ואני הולכת להניח ערבוב של שתי הצלליות האלה ששמתי על גבי האף-אף, מתחת לעין. בפס מתחת לעין
שוב, הוא לא צריך להיות מדויק. מההתחלה ועד הסוף, מחברת אותו קצת ללמעלה. אני מצטערת אם אתם תשמעו מדי פעם רעש של שיפוצים. השכנים כבר שבועיים הרגו אותנו. אני עושה אותו דבר בצד השני. ערבוב של שתי הצלליות מתחת לעין. בשלב הבא אני הולכת להשתמש בצללית בגוון לבן פנינה, מאוד מאוד יפה. זאתי בעצם. ואני הולכת להדגיש איתה את עצם הגבה ואת פנים העין. זה נותן מין זוהר כזה מאוד מאוד יפה. אני לוקחת את מברשת הטשטוש שהשתמשתי קודם ומנקה אותה, או מברשת טשטוש חדשה. ובקווים רכים, מטושטשים, אני מניחה מתחת לעצם הגבה. ועכשיו בפנים העין. שנייה. הדבר הבא שאנחנו הולכות לעשות זה להניח צללית שהיא יותר כהה דומיננטית, ממש קרוב לקו הריסים העליון. בשביל זה אני משתמשת במברשת שהיא מברשת זוויתית, קטנה יותר כי זה נוח. אפשר להשתמש גם במברשת השטוחה שהשתמשתי בה קודם. זאתי. אני לוקחת את הצללית האפורה הזו כאן, שמה על המברשת, ומתחילה לסרטט פס צמוד לקו הריסים. ממש מההתחלה. עוד טיפה, אני רוצה שיהיה לזה קצת יותר נוכחות. ואני מושכת אותו החוצה ומלחסנת טיפה, כמעט כמו אייליינר, אבל הרבה יותר רך. עוד נגיעה והדגשה צמוד לריסים. עכשיו עם מברשת טשטוש אני מטשטשת את כל העסק, זה איפור מאושן, זה לא צריך להיות מוגדר. ממש עם המברשת שלי עוברת על הכל, מטשטשת, מאחדת. חוזרת על זה שוב. שוב מטשטשת. אותו הדבר בעין השנייה. עכשיו שעשיתי את אותו הדבר בעין השנייה, אני הולכת לקחת את אותה צללית אפורה מטלית ולשים אותה גם מתחת לעין, עם אותה המברשת. לאורך כל העין. מחברת עם הקצה.
ולוקחת מברשת טשטוש נקייה ומטשטשת את כל העסק למטה. בשלב הבא אני לוקחת עיפרון, אפשר עיפרון שחור, אפשר עיפרון אפור, שניהם יתאימו מאוד מאוד ללוק, אני בוחרת להשתמש בעיפרון שחור, ונותנת עוד הדגשה סופית ואחרונה. עם העיפרון השחור אני עושה קו צמוד לקו הריסים העליון מעל העין. ועם המברשת השטוחה שלי ממקודם, אני מטשטשת אותו קצת. עם המברשת הזו. מותחת את העין כי זה יותר קל. מטשטשת אותו. מרככת אותו. טיפה למעלה גם. טיפה החוצה. אותו הדבר בעין השנייה. תראו איזה מסגרת יפה זה נתן לי לעין. עכשיו אני הולכת להניח אותו גם בתוך העין. אני אוהבת להניח אותו גם קצת למעלה. אוקיי, אנחנו כמעט לקראת סיום. אני הולכת להניח מסקרה. כל אחת יכולה להשתמש במסקרה המועדפת עליה. אז אני הולכת להניח מסקרה ולחזור. אז אחרי ששמתם מסקרה בנדיבות על הריסים העליונים והתחתונים של העיניים, אתן יכולות לסיים בשלב הזה עם העיניים. אני בוחרת לשים ריסים, ריסי חצי, בזווית החיצונית של העין. זה עושה את העין קצת יותר מגרה, מפתה. ריסים כאלה, ריסי חצי. אני מניחה אותם בקצה החיצוני של העין. בעזרת דבק ריסים ופינצטה. תראו איזה מהמם, אותו דבר בעין השנייה. אז אחרי שהנחתי את ריסי החצי גם בעין השנייה, אני הולכת לחזור חזרה לפנים. אני משתמשת בסומק הזה, הוורדרד ביותר בסט, ובעזרת מברשת סומק, אני מניחה אותו על התפוחים של הלחיים. אפשר לעשות חיוך, זה עוזר לנו לראות איפה התפוחים. איזה סומק ורדרד בריא ובובתי. ועכשיו לסיום, כל אחת יכולה להשתמש בגלוס האהוב עליה או באודם האהוב עליה. זה לא צריך להיות אודם חזק או דומיננטי, זה צריך להיות משהו בגוון ורדרד, בעיר, קורל בעיר, משהו מאוד מאוד עדין, כי העיניים יש להם נוכחות מאוד מאוד חזקה. אני הולכת להשתמש באודם של ג'ייד, שאני מאוד אוהבת, שגם יש לו ברק, מהסדרה של הקריסטליק שלהם, מספר 350. זה מתוורדרד קטמטם קורלי כזה. אני לא שמה הרבה, שפתיים שלי קצת יבשות. אפילו מטשטשת אותו טיפה עם האצבע, כי אני לא רוצה שתהיה לו נוכחות, העיניים פה עושות את כל העבודה. והלוק שלנו מוכן.
אז זה איפור היום הולדת שלי, עם פלטת הצלליות המטלית של ג'ייד. זהו, אז אני מקווה מאוד מאוד שאהבתם את איפור היום הולדת שלי, אני אראה לכם אותו שוב. אני אשמח אם תירשמו לערוץ שלי, יש בו עוד מלא מדריכים ליצירת לוקים ועוד הרבה דברים שבנות אוהבות. אז תודה רבה שהייתן איתי. נשיקות ועד לפעם הבאה. ביי ביי.